בוקר טוב. אני מבקש לפתוח את יום העיון לציון 30 שנה להסכם השלום בין ישראל ומצרים. וקשה כשאתה פותח יום כזה לאור היחסים בין שתי המדינות, שלא להזדקק לתמונות מחיי הנישואין. אני יודע שזאת השוואה נדושה, אבל מה שהתחיל בהתפעמות והרגשה של שאנחנו שומעים את משק כנפי ההיסטוריה, כאשר לפני 32 שנה נשיא מצרים דאז אנואר סאדאת הגיע לביקור בירושלים, הפך למעין חשבונאות, נרגנות, קנטרנות ותחושה עמוקה של אכזבה. מאוד ייתכן שבשני הצדדים, גם בצד המצרי וגם בצד הישראלי, ובחלק מהדברים אני יודע שאנחנו נידון היום ונשאל את עצמנו, א', מה קרה, האם היה יכול להיות אחרת, ומהן המסקנות שנובעות מכך לגבי ההמשך, כי לא עם כל שכנינו כבר הגענו אפילו למצב שקיים בינינו לבין מצרים, ובמידה מאוד זהה גם בינינו לבין ירדן, ואנחנו עוד רחוקים מהמצב הזה, ואפילו מההסכמים הפורמליים, בוודאי מההסכמים הפורמליים שקיימים בינינו לבין מצרים, מזה 30 שנה, והשנה גם ימלאו 15 שנה להסכם עם ירדן. וגם זו סוגיה עם אופי אחר, ועליה נדון בנפרד. אני מברך את כל המרצים שלנו שהגיעו, חלקם מקרוב מאוד וחלקם כמו השגריר דן קרצר מרחוק, ומאחל לכולנו שנשכיל ונלמד על הנושא הזה, ויש עדיין מה ללמוד, בייחוד לגבי הנושא הספציפי, אבל עם המסקנות, כפי שאמרתי, וההשלכות לגבי העתיד. יש לנו חידוש היום, שהוא חידוש בייחוד לאלה שלא יושבים פה, והוא שניתן לשמוע את כל הכנס במכשירי דור שלישי בסלולר, והתכנים מועברים בשידור חי בווידאו באמצעות כוכבית 22. אז זה מחידושי הטכנולוגיה המעניינים, ואני נשאלתי ואמרתי, אני מוכן להיות שפן ניסיונות ולראות איך זה עובד. אז אם